ראית את המשחק אתמול? איך אפשר לפספס משחק כזה? שמע, השופט נוראי היה. בושה אחי, השופט מחר. שמע, לדעתי אבל בפנדל שם היה אופסייד. כן, בטח, מה זה? קח קרניל, בוא איתי אל הגליל, בוא איתי ביום אביב ונהלך סביב סביב. בוקר טוב, י"ב אחת, מה שלומכם? עושים סיכום, מסע ישראלי, ותיפקל קפה שיזכיר לנו קצת הנץ קפה. למה איחרת, אייל? מה? למי אתה קורא חרטה? לא, שאלתי למה איחרת. היה פקקים בדרך. כרגיל. יאללה, אני יוצאת. מה? לאן את יוצאת, אוריה? דקה אני בא. ממש דקה, יותר כמו שעה. טוב, חבר'ה. אנחנו נמשיך עם המסע הישראלי. דרך אגב, איפה רני? מישהו ראה את רני? הנה, הוא ישן. רגע, איפה קפון? למה איחרתם? בוא נשמע את התירוץ שלכם. הפקקים, אחי. איזה פקקים? אתה מגיע מהשטחים עם הרנג'ר. מה את רוצה? הפקקים של רנג'רים. טוב, יערה ורועי. נו, מה, גם אתם פקקים? לקחתי את רועי. מה, גם אתם פקקים? לא, איזה אחי, לא מצאנו חניה. אייל! אייל! מה עכשיו, שר? מה קרה? שומע, אתה לא מבין מה קרה לי? אדוני שפירה. קיצור, תאונה של החיים, אתה לא מבין. רגע, מה קורה כאן? ולא התעורר. מה, רואים שהייתם בים? מה פתאום, למה נראה לך? רואים שרטוב לכם במכנסיים. וגם רואים אתכם באינסטגרם. איי, תפסת אותנו! אבל מצאנו את קפון! וואלה, איפה? פה, מה קרה? בואו אחרינו! שוב אנחנו מתגשים, רוכבים על הגלים. חבר'ה, מצאתי את האור. עזבו אתכם במסע ישראלי. בואו איתי למסע בניו זילנד. יש להם ריקוד מגניב. קצת מזכיר את האוגה צ'אקה. בואו תראו. Wikitera!